אהלן, ותודה שהצטרפת אליי שוב. אני דובי אורנשטיין, מומחה לרפואה סינית אסתטית, והיום אני רוצה לדבר איתך או לשתף אותך בעצם בשאלה שהכי שואלים אותי המטופלים שלי. שאני אומר להם שהמערכות הפנימיות משפיעות על אור הפנים. אז הם שואלים אותי מה זאת אומרת. אז החלטתי לנסות לעשות הדרכה או לנסות להסביר את הכוונה הזאת. וניקח לדוגמה בעצם את אחת המערכות המרכזיות אצלנו בגוף, שהיא מערכת העיכול. עכשיו, הסינים הסבירו את מערכת העיכול בצורה הפשוטה ביותר. הם אמרו שבסך הכל הקיבה היא בסך הכל סיר. סיר שלתוכו אנחנו יוצקים את האוכל שיושב על קיריים שמספקות את האנרגיה בעצם לתהליך ההבשלה של המזון, וכדי שהגוף יוכל לספוג ממנו את החומרים. מה שאנחנו עושים בעצם לתוך הסיר הזה על ידי האכילה, אנחנו יוצקים את המזון פנימה, כמו המרק הזה שאני מבשל עכשיו. ובעצם מדליקים את האש ומתחילה פעולת העיכול. זה גם מה שהקיבה שלנו עושה. אנחנו אוכלים מזון פנימה, היא משתמשת באנרגיה וחומצות כדי להפוך את המזון שאנחנו אוכלים לסוג של עיסה, כדי שהיא תוכל להעביר את זה הלאה בדרכי העיכול לשם ספיגה. אבל בתהליך הזה של הבישול נוצר לנו גם איזשהו תהליך של עדים. בדיוק כמו שאנחנו מבשלים בבית, אני מבשל את המרק שלי והבית מתמלא בניחוחות ועדים עולים למעלה, ואת מכירה את זה שנכנסים לבית שיש בו בישולים, יש פה הרבה אווירה של שמחה ואושר. עכשיו, העדים האלה עולים כלפי מעלה והם נקלטים בחלקים העליונים של הגוף שלנו. הדוגמה שאני אשתמש בה הפעם זה למעשה אני אקח סוג של נייר סופג כזה, ואם אני אניח אותו מעל העדים פה, למעשה הוא יספוג את העדים. עכשיו, אם העדים שבישלתי זה אותו מרק טרי ורענן שעכשיו אני מבשל אותו, אז העדים שיקלטו בחלקים העליונים ובאור הפנים שלנו, זה יהיה עדים של אנרגיה שמזינים את האור מבפנים ויהפכו או יראו בעצם את החיוניות של האור ויתנו לו גם חיוניות. אבל מה קורה שיש לי תקלה במערכת? ובמערכת העיכול שלנו תקלה כמו עצירות. למעשה העצירות משולה לזה שאני יבשל פעם אחר פעם באותו סיר, על אותו תבשיל, אני בעצם יבשל תבשיל חדש. כלומר, עכשיו בישלתי את המרק ירקות שלי, ומחר אני על הסיר עם המרק ירקות אני מבשל דגים, ועל זה אני יבשל אחרי זה קציצות, וכל פעם אני יבשל על אותו תבשיל בלי לפנות בעצם את הסיר, בלי לנקות אותו מהתבשיל הקודם. את מסוגלת לתאר לעצמך איזה עדים יעלו משם? ברור שזה לא יהיה עדים נקיים וטהורים, אלא עדים עכורים יותר. ואלו הם העדים שיעלו למעלה, ולמעשה יספגו לנו ברקמות של האור, וזה מה שהם יראו בפנים. ולזה אני מתכוון שאני אומר שאני יכול להסתכל על בן אדם ולהסתכל על הפנים שלו ועל המרקם של האור, ולדעת מי סובל מעצירות. כי יש אזורים מאוד ספציפיים שהעדים העכורים האלה בעצם מתנקזים בפנים ונותנים מראה שהוא עכור, חסר חיות. ועצירות זה בסך הכל תקלה אחת של מערכת העיכול. מה קורה למשל שנגמר לנו הגז? כלומר, אין לנו אנרגיה בגוף בכלל לעשות את תהליך העיכול. זה למעשה משול לזה ששמתי את הירקות בתוך הסיר ועזבתי אותו, שיתבשל לבד. תנסי להיזכר מה קורה לסיר או תבשיל שהשארת אותו על השיש ביום חם. צריך לזכור שהטמפרטורה במערכת העיכול היא 36 מעלות ומעלה, עם הרבה חומצות בפנים.
מה קורה שאני אשאיר בעצם את הירקות האלה ביום חם? הרי הם יתקלקלו ויעלו עובש, ובמקרה הטוב זה ירקות, מה יקרה אם יש שם בשר? את מסוגלת לדמיין את הסירחון, סליחה על המילה, שיעלה מפה? איזה עדים עכורים? ואלו הם העדים בדיוק שיעלו לנו לאור הפנים וישתקפו שם. אני מוכרח לציין, לא רק לאור הפנים, זה בעצם מה שמזין לנו את כל מערכות הגוף. אז מערכת העיכול יש לה המון תפקודים בהזנה של המערכות שלנו, אבל בנושא של אור הפנים אנחנו בדיוק נפגעים מאותם עדים שעולים למעלה. עדים טהורים, טריים, של מערכת עיכול שעובדת כמו שצריך, בעצם ייתנו לנו חיוניות בפנים. מערכת עיכול שלא עובדת בצורה תקינה, תעלה למעלה עדים עכורים, והמראה שלנו גם יהיה עכור וחסר חיות. אז זאת הייתה דוגמה פשוטה על אחת המערכות שמשפיעות על אור הפנים. אני מאוד מקווה שהצלחתי להעביר את המסר ושהבנת בעצם מה אנחנו יכולים לעשות בעזרת המערכות הפנימיות. וטיפול בעצם של חיזוק מערכת העיכול יאפשר בסופו של דבר גם לאור הפנים להיראות טוב יותר. אז אני דובי הורנשטיין ואני מקווה שהפקת ערך מההדרכה הזאת, ואנחנו עוד נתראה בהמשך. להתראות.